עכשיו אני אקפל ברבור. עכשיו מגיע הכפל הקשה, שיש לי דרך מצוינת לקפל אותו. קודם כל מקפלים את זה במשולש כזה הפוך. פותחים את המשולש ככה. כדי זה יכול להתקפל בקלות, ואז אפשר פשוט מקפלים את זה ככה וככה. טוב, אחרי זה צריך לבדוק שאין בפנים, שלא קרה שום בלוטה. מקפלים את זה, מדייקים את זה, והנה, עשינו את הכפל הקשה. עכשיו מתחילים עם הכפלים המיוחדים. צריך לבדוק שתמיד הפתח יהיה למטה. לוקחים את הקצה, לא את שני הקצוות ביחד, רק את הקצה הקרוב, ומקפלים עד הקו, מדויק. אסור לקפל רחוק מדי ואסור לקפל קרוב מדי. צריך בעדינות להשתמש בניירות אוריגמי. זה לא ניירות שהם נועדו לציור, זה ניירות שנועדו לקיפולים מיוחדים. גם יש קיפול שאני המצאתי למתחילים, פינגווין, שיכול ככה לעמוד בבית לקישוט. טוב, אחרי שקיבלנו את זה, חשוב שתמיד תקפלו את המשולש. אם לא תקפלו זה יהיה יותר קשה, אבל אפשר. אבל כדאי עם משולש. הנה, אני אדגים לכם עם המשולש. קודם כל צריך לבדוק שאין טעויות. אם יש טעויות, פשוט מתקנים. יש הרבה אנשים שטועים בחיים שלהם. טוב, אז נתקן רגע את הטעות. הנה, בבקשה. עכשיו זה משהו מדויק. מקפלים את המשולש ככה, פותחים אותו, פותחים את שני אלה, ואז פותחים את זה, ובזהירות רבה מקפלים את זה פנימה, בדייקנות. צריך לדייק בזה. זה לא הכפל הכי קל, אבל אנחנו בקרבת סיום.
אחרי שעשיתם את זה משני הצדדים, אתם רואים פה את שני הרווחים. אתם פותחים את שני אלה, ככה, מדייקים, משטחים, ואז אתם מניחים את זה. לא מקפלים עכשיו את הכנפיים, לוקחים את זה, מקפלים לאמצע. אחרי זה לוקחים את הצד השני ומקפלים. הופכים אותו דבר מצד שני. מקפלים בדייקנות. לא למהר. יש זמן. מתי שאין לכם זמן, אז פשוט תעשו מהר את הדברים החשובים ותעשו, ואחרי זה תצאו למה שאתם צריכים. תתחילו עם מה שאתם רוצים לעשות, חשוב מאוד. טוב, עכשיו זה קצת קשה, צריך בעדינות לסגור את זה. עכשיו זה יותר דק. הופכים את זה ככה, שהשפיץ יהיה למעלה. פותחים את זה, מרימים את השפיץ הזה למעלה, סוגרים, אולי כדאי שנעריך את זה קצת. נראה לי שזה פחות טוב, אז ממנו לוקחים אותו ככה, פותחים את זה בזהירות וסוגרים עליו. פותחים ומקפלים. עכשיו זה בעיקרון אמור להיות הראש. לוקחים את הקצה הזה, זה אותו דבר כמו שעשינו עם הראש. וזה יהיה הזנב, כי הוא יצא יפה. ועכשיו פותחים את הכנפיים בעדינות, לא בכוח. זה נראה שאני עושה בכוח, אבל ככה אני עושה בדרך כלל. פותחים את זה. אם אתם רוצים אתם יכולים למשוך, אבל יש שיטה יותר טובה. מנפחים. יש פה חור, אז מנפחים דרכו. אני פותחת אותו קצת, ככה, במשיכה קטנה. טוב, עם הקטנים זה קצת קשה, אבל יש גם גדולים. והנה, זה הברבור שלנו. בבקשה.